היי! מיטל? אני רוצה לעשות הצגה. הם בונים פה עוד משהו, אני לא יודעת מה זה יהיה, את יודעת מה זה יהיה? לא. אתה מסנדר אותי. אבל גם... פדרו האמת לקנאה. נורא יפה. ראיתי איך הוצא דיגואנה בפעם שעברה. וואלה? כן, הוא עושה כל מיני כמו חתול, נורא מצחיק, לראות ממש של חתול. כיוון שלחתול יש לך תנועות כמוהו, כן? אני לא יודעת לפדרו? מה היה קודם. לא. אבל זה ממש אותו דבר. אותה הלכה, אותם חורות, הם נורא שמינים. טוב, כי אין להם איפה לרוץ, וכל הזמן מאכילים אותם. הם מספיק שטח, מספיק כל אנרגיות. ראית אבנים חדות שם, נראה לי ניסו להיכנס לשם. בכלל הם מתעייפים מכלום. זה מוניטה. שלום. היי! מה? מה קורה? ספרו לי. אנחנו בסרט. ומה עוד? למה אתם כולכם נראים כל כך מוזר? כי אנחנו הולכים למים, זה למה. אהה. אנחנו חייזרים, זה למה. אוקיי, עכשיו זה מסביר את זה באמת. שלום ג'ול. תגידי שלום. ביי! לבוא איתך? כן, נבוא לכאן. טוב. ביי, יאללה מה? אבל ימין זה נורא משעמם. רק לא ליפול ולא להיכנס בתוך הקיר. אימא'לה, איזה פחד. את יכולה עם